אנחנו נמצאים פה אצל בן אדם שמייצר ערק. הנה הוא מוזג לי עוד כוסית, זהו, אני כבר לא יכול לנהוג עכשיו, נגמר הסיפור. וואי וואי וואי, איזה חזק זה, אני מת. הוא מכניס עצים ו... רואה את העצים האלה, הוא עושה את זה מתפוחי אדמה. תמשיך רגע את הוידאו. הנה, יש לו פה תפוחי אדמה. יא, וילי. הנה, משהו מייצר. וילו. הופ! צ'פלו. הנה, עשו כמה. הפכה את כל הזה. Yeah? Ah, vino, vino, alla prano, vino. מה אני אגיד לכם, לחיים למלון, אני לא בטוח שנגיע, אבל אנחנו עוד שעה צריכה לנהוג. שבת שלום. סגל שינה. הוא שינה, סגל, אה? הוא שינה. זה כיתור. לא, לא. לא? לא, לא. תי סגל, תי, הוא שינה. לא, לא.